במזרח ודרום מזרח רחוק צומחים דקלים של קוקוס. מפירות של הקוקוס, האגוזים שלהם, מהפולפה של הפרי הזה, מתקבלים מוצרים נהדרים. אחד מהם זה חלב קוקוס, שהוא עשיר בשומנים בריאים, טקסטורה מקסימה וטעם עשיר. אבל למקומות הרחוקים מאוד קשה להביא את החלב הזה. אפשר להפוך אותו בתהליך ייבוש מיוחד לאבקה, וכך לשמור על הערכים התזונתיים ובריאותיים שלו. עכשיו, בהוספה לסבון, הוא נותן סבון מאוד עשיר ומפנק. אני סווטה מסווטת רוסופ. בואו נכין סבון עם אבקת חלב קוקוס. כמו לפני כל הכנת הסבון, אני שמה אמצעי הגנה, אני שמה כפפות, אני שמה משקפי הגנה, אני עובדת בסביבה מרווחת ומאובררת. היום אני מכינה סבון בשיטת היט טרנספר, ככה למים בטמפרטורת החדר אני מוסיפה את הסודה קאוסטית שהיא מחממת את התערובת של המים ליותר מ-100 מעלות צלסיוס. מאוד חשוב לא לנשום את העדים האלה כי משתחררים עדים רעילים וחריפים. אני שמה את המים האלה לשמנים קשים שכבר שקלתי אותם מראש. כך החום של מים עם סודה קאוסטית ממיס את השמנים הקשים. אני לוקחת צ'ופסטיק ואתם רואים, ככה אפשר לגרום לספאצ'ולה לא לטבוע בשמנים כשלא עובדים איתם. עכשיו אני מוסיפה את התוספות. אני מוסיפה חמר לבן, קורנפלור ואבקת חלב קוקוס שלי מ-iHerb. אני לוקחת בחישוב של כפית לחצי קילו של סבון. אני היום מכינה באץ' גדול, במתכון שבאותה המידה מתייחס לתבנית סקיני אחד, מבחינת הכמויות. עכשיו אני מערבבת עם הבלנדר את התוספות שלי בשמנים הנוזליים, ככה שלא יהיה גושים. אז השמנים הנוזליים הם בטמפרטורת החדר. אני ממשיכה לערבב את השמנים הקשים עם מים של סודה קאוסטית, כרגע הם הגיעו ל-50 מעלות צלסיוס. ולא צריך להיבהל, התהליך הזה לא לוקח הרבה זמן, השמנים נמסים וחתיכות הגדולות אני מחלקת אותם אפילו עם ספאצ'ולה, ואתם רואים שזה נמס מצוין בחום של מי סודה קאוסטית, מנוצל פה להמסה של שמנים, 56 מעלות. מצוין. עכשיו אני מוסיפה את השמנים הנוזליים עם התוספות. בשמנים הקשים כבר לא נשארו גושים לפני כן, כן, אני בדקתי. ועכשיו אני בודקת את הטמפרטורה של תערובת, 48 מעלות צלסיוס, ומביאה אותה רייס אמולסיה יציבה, ומחלקת כבר את הסבון. אני רוצה לקשט אותו בפרחים כאלה, פרחים מלאכותיים, והם בצבעים מאוד מאוד יפים. אני רוצה לשחזר את הצבעים האלה בסבון. צבעי רוסטיק כאלה מלוכלכים קצת, כן? לא בוהקים. אז אני בוחרת צבע של אחד הפרחים לשכבה הראשונה של הסבון. ומתחילה לשלב ספירולינה, חמר ירוק וטיטניום דיאוקסיד, על מנת להגיע לצבע הרצוי. הנה הפרח, אתם רואים אותו מצד שמאל, זה הדוגמה של הצבע שלי. אני מוסיפה מפה לשם כל מיני דברים, ואני מבינה שאני צריכה להוסיף פחם פעיל בשביל לעשות את הצבע אפור יותר. היום אני משתמשת בתמצית ריח, Lick Me All Over, שמבחינת הביטוי שלה זה טעמים של פירות וממתק. התמצית מתנהגת מצוין בסבון, לא מזרזת טרייס ולא מכילה ונילין. זאת תמצית של חברה Maple Street Candle Company. אני מוזגת את השכבה הראשונה, ממתינה שהיא מתקשה, משתמשת עכשיו בגולדן בודה של מד מייקס, ועושה פס של מיקה בין השכבות. עם מסננת כזאת דקה, אני מפזרת שכבה דקה של מיקה. מיקה זה פודרה מאוד דקה, חשוב לא לעשות פס הזה עבה מדי, אחרת הסבונים יתנתקו אחד מהשני, כן, השכבות. ואני אפילו, ברגע שאני רואה שאיפשהו נפל לי יותר מדי אבקה, אני עושה פו כזה, ואז עם הנשימה מפזרת את האבקה לשכבה אחידה. עכשיו אני מחלקת את הסבון
לשלושה, יותר נכון 4 צבעים, כי אלו הצבעים של הפרחים שראיתם מקודם. אוקיי, הרוב של סבון יהיה בצבע אוף-ווייט, של הפרחים אוף-ווייט, ויהיה לי צבע ורוד, וצבע עוד אחד ירוק ואחד כזה תכלת יותר. אז עכשיו אני עושה את הצבע תכלת, ופה יהיה לי צבע אוף-ווייט, פה יהיה לי ורוד, עם חמר ורוד אני עושה אותו, ומערבבת עכשיו את הצבעים מבהיר לכהה עם הבלנדר. טיטניום דיאוקסיד שלי הוא נמס במים, וחייבים ערבוב עם הבלנדר בשביל לפזר את הצבע שלו. אני, תוך כדי עבודה עם הצבעים, אני מסתכלת אם אני רוצה לתקן אותם או לא. לא, אני רואה שהצבעים ממש מתאימים למה שאני רציתי, לצבעי פסטל כאלה, לא בוהקים. אוקיי, זה תכלת אפור, הוא ממש מוצא חן בעיניי. ועכשיו אני מחלקת את התמצית ריח בין החלקים של הסבון, מערבבת ידנית, ואני מתחילה לעשות מה שנקרא in the pot swirl, swirl בתוך הכלי. אני לוקחת צבעים ומפזרת אותם בסבון מגובה מסוים במקומות שונים. הכלי שלי לא מכיל את כל הסבון שאני רוצה לפזר, אז אני משאירה קצת להמשך של העבודה. אוקיי, אני עושה חצי סיבוב, אני לא מערבבת את הצבעים, אני פשוט עושה ביניהם מין סווירל כזה, ומתחילה למזוג את הסבון על השכבה הראשונה. עכשיו אתם רואים שזה דמות שיש והסבון נראה ממש ממש טוב, אבל החלק הצבעוני כבר הולך להיגמר, ולכן אני מוסיפה את הצבעים עכשיו לסבון בצבע אוף-ווייט. הסבון הצבעוני עוד פעם עושה מין ספיר עדין, ומסיימת לפזר את הסבון שיש, כן, הסבון שהוא מעורבב של כמה צבעים. אני מנערת טוב טוב את התבנית, ומתחילה לפזר מלמעלה כבר ולערוך את הטופ של הסבון. אני עושה פסים של הצבעים, מנקה טוב טוב את הכלים, מנצלת כל טיפת הסבון, לא מתכוונת לזרוק אותו, הסבון צריך ללכת לסבון, ועושה מין פסים כאלה בצבעים שיש לי בתוך הסבון. עכשיו אני מנערת את התבנית שוב, לוקחת מיקה עם שמן שקדים, ועושה פס לאורך ליד הפס הוורוד. תכף תראו מה אני תכננתי, איזה עיצוב. אני לוקחת כפית, כלי מאוד נפוץ בבתים של בני אדם, ומתחילה להרים מין עלים כאלה על הצבע, על הצד הוורוד, עם הזהב. הזהב נמרח על הוורוד, ואני מוסיפה לזה עוד מין עלים כאלה, או קסקסים כאלה קטנים, של שתי שכבות. ואני לוקחת גם מסבון צבעוני ליד, וזה עושה כזה עיצוב מבחינתי יפה ומיוחד. יש להגיד שזה יהיה עיצוב אסימטרי, כן, לחתיכות הסבון. אני לוקחת את הצד השני של הכפית, ופשוט גוררת מן העלים לכיוון העלים שכבר הרמתי. מהצד השני של חתיכה של סבון של הטופ שלה. מיותר לציין שכל חתיכה וחתיכה הם יהיו שונות מאחד מהשנייה, וזה מה שיפה בעבודת יד, כן, שהכל הוא חד פעמי והכל הוא כזה שלא חוזר לעצמו. עכשיו אני לוקחת פרחים וממקמת אותם במרכז של חתיכה של סבון. אני מחליטה לעשות 3 שורות, כן, של 3 צבעים של פרחים. מאוד נוח להשתמש בפינצטה ברגעים כאלה. אם אתם לוקחים את הפרחים, שלינק לפרחים אני אשאיר לכם בתא המידע של הסרטון, חשוב לבחור בפרחים שהם לא גדולים מדי, ושבזמן חיתוך הסבון הם לא יפריעו לחותך, שהמיתרים של החותך לא יתנגשו בפרחים האלה. זאת אומרת, כשאתם מזמינים את הפרחים, תעשו אותם, תבחרו באלה שהם פחות מ2.5 סנטימטר, עם רוחב של החתיכה שלכם זה אינץ'. אז אני מצאתי כאלה פרחים, והנה תראו איך אני ממשיכה לקשט את הטופ של הסבון. אני לוקחת גליטרים ביודיגרידבל מצלולוז של נורצ'ור סופ, והם זובים עם גוון הולוגרפי מאוד יפה. אני מפזרת אותם בכמות לא גדולה, כן, על סבון כזה טאץ'. עכשיו מיקה של זהב, מיקה זהב בספרי,
אני מפזרת ונותנת מין דגש עדין, תראו איך זה נראה מהצד על הסבון, הזהב והצבעי רוסטי כאלה, צבעים מיושנים, מה שנקרא מעורפלים, אני מאוד אוהבת איך הסבון נראה. אחרי 24 שעות הסבון כבר התקשה. תראו באיזה קלות אפשר לשלוף את הסבון מתבנית שהיא מרופדת בנייר הקפאה. לינק לקיפול הנכון לסבון, ודרך אגב גם ללחם אפשר באותה צורה לקפל את הנייר, מופיע לכם עכשיו על המסך. אני לוקחת את הבאצ' הגדול ובעזרת כלי מיוחד פורסת אותו לבאצ'ים קטנים יותר. הנה תראו איזה יפה זה נראה, כבר רואים את השכבה הראשונה ואת השילוב ואת הפרחים מלמעלה והסבון בגווני פסטל, ואני חושבת שזה מאוד יפה. אני מורידה כבר עכשיו מבאצ' שלם את הפינות של סבון של התחתית משני צדדים, זה חוסך לעבודה פשוט אחר כך. ואני עוד פעם מתלהבת מהשילובים של צבעים, מאוד מרוצה איך זה יצא, ואני רואה אפילו את הפס מיק הזהב, ממש מחמיא. עכשיו הנה 3 הקוולרים, בואו נחתוך את הסבון. טאדאם, איזה סבון יפה, תראו את הפרח, תראו את השילובים של הצבעים, אך הסבון כל כך אסתטי, מאופק, ואל תשכחו שיש בו את ההפקה של חלב קוקוס, שלא רואים את הגרגירים ולא רואים את הגושים, ואנשים נורא חוששים מלהשתמש בהפקות. אם תשתמשו בהפקה כמו שאני הדגמתי לכם, זו התוצאה, סבון חלק ויפה, מהמם. עכשיו אפשר לראות, איזה יפה זה, ממש כמו שיש. אפשר לראות שבחלק האמצעי של הבאצ' הגדול התקבל חלק שונה, כאילו מבחינת החלק העליון הפסים נראים שונה, וזה מאוד יפה. עכשיו אני מורידה את הפינות של הסבונים ומחתימה את הסבונים עם החותמת טבולה במיקה. הנה זה חותמת של הלוגו שלי. אני חושבת שזה פשוט מאוד יפה ומאוד וינטג' כזה, כן? סבון וינטאז'י. עכשיו חותמת אהבה, כי אני רוצה את הסבון הזה שיהיה לוולנטיין, והוא מאוד נראה לי מתאים. תסתכלו איזה יופי, איך הלב הזהוב הזה מבזבז שם, פשוט מדהים. ואני לוקחת חותמת אושר עם השמש, כמובן יוצא מושלם, והזהב יפה כאן ומחמיא לסבון, וסבונים מאוד יפים, רק יש לי בעיה אחת, אני לא יודעת איך לקרוא לסבון הזה. בבקשה בתגובות תכתבו שמות לסבון הזה, איך אפשר לקרוא לו, כן, שהוא וינטאז', שהוא עם פרחים ושהוא עם חלב קוקוס. הנה תראו בבקשה עוד פעם את הסבונים עם חותמת, בלי חותמת, החלק העליון של הסבון בעיניי מאוד מאוד יפה. זה מהצד, החלק האמצעי של הבאצ'. הנה עוד פעם החלק האמצעי מלמעלה עכשיו. ותודה רבה על הצפייה, ניפגש בסרטונים הבאים, ביי ביי.